איתנו כעת בעמדת ערוץ 7 בכנסת, שלומי לוי. שלומי, אתה מהפעילים של מפלגת ימינה, היית מקורב, ואתה מקורב לאיילת שקד, ואתה מסתובב פה בימים האלה, ומה מנסה למנוע את ממשלת השינוי? אני מסתובב לא רק פה, איפה שאפשר, ברחבי הארץ. הייתי אצל הילד ביום שישי בביתה, והיום אני נמצא פה, וכל מה שניתן לעשות ולהשפיע ולהזיז ולשנות ולשקף, מה שאני משתדל לעשות את הדבר הקטן, לשקף, להציב מראה מול המציאות, מול מה שמתרקם כממשלת שמאל ערבים, שהיא ללא הציבור, ללא המחנה הלאומי, ללא הציבור שמעריך ואוהב את איילת ובנט. אתה שומע את הקולות בשטח, אתה חושב שבאמת כל הציבור לא נמצא במקום הזה שאולי חשוב ברגע הזה להקים ממשלת שינוי, ממשלת אחדות? זה קיים בציבור, זה לא רק פוליטיקאים. אני רואה את הציוצים, מקבל את הסקרים, כל מה שמגיע לתקשורת מגיע אליי. והסקר של 12 הראה שרוב מצביעי ימינה נגד המהלך. אם אנחנו עושים את זה מתמטית, אז אלה שבעד המהלך מבטאים משהו כמו שני מנדטים בימינה, וברור שכל המחנה הלאומי, שזה המחנה שצריך להיות עמוד השדרה של ההנהגה, לא נמצא במהלך הזה. ואיך אתה רואה את הדרישה של שקד בעניין הוועדה למינוי שופטים? אני חושב שזה מאוד חשוב, אין ספק שצריך לשמור על דברים חשובים שישפיעו על עתידה של מדינת ישראל וזהותה של מדינת ישראל. כמו שאמרנו, אתה היית פעיל. אני עדיין בכאב הגדול, באמת, הכאב הוא עצום. זהו, אתה נראה כמי שהיה במפלגה ופעיל כל כך. אני מתוסכל ואני כואב ואני מתקשה להבין ואני... בוא נשאל אותך ככה, אתה כבר לא... מרגיש סוג של חורבן בית. אתה כבר לא תהיה במפלגת ימין, אתה כבר לא תהיה פעיל... מוביל ככה במפלגה? תראה, זה עוד לא נגמר. אני עדיין מאמין. כשזה ייגמר, אני אעשה את הסיכומים, גם שלי וגם חברותי ושייכותי למפלגה. אני יכול להגיד לך שאני, בלי קשר לפוליטיקה, חבר של איילת שקד. חברות שלנו לא תאבד את ערכה, את הקשר. בנושאים הפוליטיים, יש לי את האידיאולוגיה והערכים שגדלתי עליהם, ואני לא מוכן לוותר. אני לא אמצמץ בהם. אולי תופתע, אולי תופתע. אולי פתאום תראה הנהגה של בנט, מזיז פה מהלכים, יחד עם חלקים אחרים באוכלוסייה. זה כזה נורא? אני לא מחכה להיות מופתע, כי אני כבר במסע ומתן רואה את רחשי, את רעשי הרקע במסע ומתן, ובהסכמים ובוויתורים. מרחיקי הלכת שעושים למפלגות תומכי טרור, מפלגת רע"מ, הדרישות שלהם פשוט בלתי נתפסות. ואני שומע את השיח בשמאל כבר עכשיו, עוד לא נחתמה, עוד לא עלתה הממשלה, לא יצאה לדרך. אני שומע כבר איך מדברים על איילת שקד, ואני מזדעזע, ואני בוכה, בתוכי אני בוכה. ואני חושב שהאישה שהיא נסיכת הימין הופכת להיות ללעג ולכלס בגופי השמאל, שהם אכזריים מאוד. הם היום מחבקים, וגם היום הם לא מצליחים לחבק כולם. עדיין כבר נשמעים הקולות שקוראים לרוצץ את גולגולתם של הימנים שבאים ועוזרים לנו להזיז את ביבי. אז איך אני יכול להיות רגוע? איך אני יכול להאמין? שלומי לוי, מפעילי מפלגת ימינה, תודה רבה. שמחה.